אז לכן צריך לדעת דבר מאוד מאוד חשוב. הצדיקים מגלים את העצות ואת הדעת לפי הנשמות. פעם דיברנו על הנקודה הזאת, שכל דור ודור יש צדיקים שמגלים כפי עניין הדור. בדור שלנו, אם אנחנו נקרא דברים מדורות קודמים, לא בהכרח שזה יתאים לנו. אנחנו צריכים יותר להתחבר ולהתקשר עם הדעת של רבנו. ורבנו מגלה לנו את היסוד הזה. זה לא רק רבנו, אני הייתי עוד צדיקים. שהעבודה היום בדורות שלנו, ויש איזה סיבות מאוד מאוד עמוקות. מאוד מאוד עמוקות. כל הגאולה תלויה בזה. אנחנו אומרים עכשיו הלכה למעשה, אחרי זה מסתתר על דברים מאוד עמוקים. בדורות שלנו, הדרך היא להכיר בחסרונות שלנו, לדעת, כן, אני כעסן, אני בעל תאווה, אני בעל גאווה, וכן הלאה, וכולי וכולי. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, זה אני, פה המקום שלי, תרחם עליי, תוציא אותי מהגלות הזאת. וזה מה שהקדוש ברוך רוצה מאיתנו. כל דבר שאנחנו רוצים לשמוח בזה. כל דבר כאילו אנחנו נראה, כל מידה שזה אפילו נראה, אתה לצמוח. זה התיקון. לזהות, כשאנחנו מזהים את החסרונות ואת הרע, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך רוצה מאיתנו, זה התיקון. אז רבי עקיבא אמר לי, שהדין שיש על האדם, זה לא כי יש לאדם תאוות או מידות רעות. זה לא ממשיך דין על האדם. מה ממשיך דין על האדם? שאדם מתעלם מזה. זה ממשיך דין על האדם.